שנה, כשמתחילה עונת האירוויזיון והקדמים יוצאים אל הדרך, מתחילים חובבי התחרות לנתח את השירים, לבחון את המבצעים ולתת ציונים לתלבושות. אבל אנחנו רוצים להבין עם מי יש לנו עסק. מאיפה הגיעו הטעמים המוזיקליים או האופנתיים של המדינות המתחרות? מה גורם להם לשלוח נציגים כאלה או כאלה? לכן בשבועות הקרובים אנחנו נעבור מדינה ונבדוק מה הסיפור שלה מחוץ לאולם. אירוויזיון, לא? נוצות. ונפתח באלבניה! מעבר לעובדה שאלבניה הצטרפה לאירוויזיון רק בשנת 2004, אנחנו יודעים עליה שהיא מדינה הררית יפהפייה בבלקן, שהיא שוכנת לאורך הים האדריאטי ולכן יש בה חופים נהדרים, שבסוף השואה היו בה יותר יהודים מאשר בתחילתה, כיוון שבאלבניה הצילו את יהודי המדינה וגם קלטו פליטים ממדינות אחרות. ושהיא אחת המדינות היחידות באירופה שבהן יש רוב מוסלמי, למרות שהיא מדינה חילונית. ויש עוד פרט אחד ייחודי. עד שנות ה-90 היא הייתה הצפון קוריאה של אירופה. מה עוד חשוב לדעת? במשך 4 עשורים שלטה באלבניה דיקטטורה קומוניסטית סגורה ופרנואידית, שדאגה בין היתר לבנות 700,000 בונקרים ולאסור על כל השפעה מערבית. כל השפעה. דוגמה, השליט אנבר הוג'ה אסר על גברים לגדל שיער מעל 4 סנטימטרים. החוק הזה תפס גם לגבי המבקרים המעטים שהורשו להיכנס לאלבניה, וכדי שלא יקרו תקלות, תמיד החזיקו בשדה התעופה ספר כונן, שזה דבר הגיוני לחלוטין. סתמוק, גש לבבר. מה עוד היה אסור? מוזיקה מערבית ובעיקר מוזיקת רוק. מי שהאזין לביטלס למשל, לא רק הסתכן במאסר, אלא גם סיכן את כל המשפחה שלו. Lucy in the sky with them. כדי לגלות איזו מוזיקה כן היה מותר לשמוע, נחכה רק עוד קצת, כי אנחנו עוברים לקטגוריה הבאה. עובדות לא נורא חשובות. בעצם אולי קצת. עובדה מספר 1. כשאלבני מסכים איתך, הוא יעשה את התנועה הזאת. אולי זה לא נראה ככה, אבל אני מסכימה איתך ב100%. עובדה מספר 2. באזורים מסוימים בצפון המדינה עדיין מקובלת נקמת דם, ואם לא נותר בן זכר, התפקיד מוטל על אחת הנשים, והיא הופכת לראש החמולה. ראשת החמולה אם תרצו. ומכנים אותה הבתולה המושבעת. ובאותו רגע פונים אליה בלשון זכר, ואסור לה להתחתן. עובדה מספר 3. לאלבנים יש מספר חשוד של מילים שמתארות שפם. זה רק מדגם קטן, אבל מייצג. עובדה מספר 4. אם אתם שואלים אלבני איזה שיר הוא רוצה שיזכה באירוויזיון, והוא אומר לכם שהגבינה שלו החמיצה, גובליש גז'יזה. נדב, אולי לא נכניס את זה? זה אומר שזה מעניין, לא תקתק. אותנו זה כן מעניין, ולכן לקטגוריה הבאה מוזיקה וריקודים. עד שנות ה-90 האזינו באלבניה בעיקר לשירי עם או לשירים קומוניסטיים ופטריוטיים, ואלה התרכזו סביב פסטיבל הזמר. כי כשהמארגנים הרגיזו את השליט, וזה קרה ב-1972, הוא פשוט הוציא אותם להור. אבל אחרי נפילת השלטון הקומוניסטי ב-1991, השתנתה סצנת המוזיקה האלבנית. גם פסטיבל הזמר שלהם השתנה, ועם כניסתה של אלבניה לאירוויזיון הוא הפך לתהליך הרשמי של בחירת השיר כאילו הקדם שלהם. הכוכב הבא שלהם, רק עם שפם. אסי ורותם, שפם אלבני קטן. תמירה ירדני, שפם אלבני קטן. והיום המוזיקה הפופולרית שם היא דנס חתונות עם השפעות בלקניות, צועניות, טורקיות, אמריקאיות ואפילו ישראליות. כן, השפעות ישראליות. זה כולל את פאר טסי, שרית חדד, סטטיק ובן-אל, לינקים בתגובות. בכל שנה עולים ליוטיוב מאות קליפים של זמרי שיר אחד כאלה שמצולמים עם מכוניות יוקרה, בטירות, מה שאתה לא רוצה, וילות, והם גורפים עשרות ומאות מיליוני צפיות. כמו הזמרי פופ הכי גדולים שאתם מכירים, רק עם שיר אחד. בסופם, יש רק כמה מיליוני אלבנים בעולם. אז אני בטוחה שהם לא קונים צפיות, הם פשוט נורא טובים בשיווק האלבנים, זה ידוע. אני רק מקווה שהשיווק הזה יעזור להם לצלוח את התחרות. בהצלחה אלבניה.